פסטיבל צלילים מרפים. פסטיבל צלילים מרפים. I believe in the good things coming. I believe in the good things coming. שלום, אני מרק אליהו, אני אופיע בפסטיבל צילים מרפים. וואי, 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 איזה פסטיבל יש לי. ואני פשוט אף על הפסטיבל הזה, יש שם וייב מטורף, יש שם אנרגיות חבל הזמן, ילדים בלי סוף, מלא צבעים. היי חברים, טל אסדרדה. אני ושבעת המופלאים מגיעים לצלילים מרפים, יש דברים כאלה. יש לה דרך סמויה לרוחב הרקיע, ציפורים נוטטות בדרך סמויה, השמש והירח והכוכבים כולם. הכל כזה טבעי ואורגני, יש כל הזמן מוזיקה ממש טובה. קיצור, חבל לכם על הזמן, זה אחד הפסטיבלים הטובים בארץ. בואו. אנחנו באים לנגן ולשיר ולזרוק באוויר מנגינות ומילים של צלילים מרפים. שלום, גם אני הולך להופיע בפסטיבל צלילים מרפים החמישי. הולך להיות אחלה פסטיבל ואתם מאוד מוזמנים. הקסם שבקונטקט אימפרוביזציה, פסטיבל צלילים מרפים מספר 5. הולך להיות מקסים, אתם גם באים? אוי קלי, אני יוסי, נראה אתכם בצלילים מרפים? איזה יופי. On forevermore to be clean as the waves come crashing to the shore. This is Shim Shai here coming at you direct from my studio here in California. Just want to say I'm really looking forward to the Healing Music Festival and we're going to have a good time, good healing, positive vibrations all around. Healing Music Festival, זה פסטיבל מוזיקה. זה מוזיקה שהיא מעוררת השראה, היא פותחת את הלב, היא מרחיבה את התודעה. I'm Rasa, and I'm going to the Healing Festival to play some healing music. ופארק הירדן, על גדות הירדן, שמימי הירדן זורמים בו, עם פינות חמד, וגן עדן, ומסלולי מים, וכל טוב מפנק. שלום, and hello my friends, I am Ivanovac. And I am honored to sing for you at the 5th Healing Sounds Festival. So come and be a part of it. Why, why is a festival הולך להיות חבל על הזמן? מצפה מאוד לראות אתכם יושב בדיוק באולפן וחושב על הצלילים המרפאים שנעשה ביחד. יום שגם יהיה מלא מים, אפשר לשחות במים, להשתכשך במים, לטבול במים. יש מפלון כזה שיושב מתחת למים, איזה כיף המים נופלים מהשמיים. ויש גם מלא הופעות אחרי זה, פסטיבל מוזיקה, סופי, יש מלא הופעות. יש מלא מוזיקה. ובסטות. וסדנאות מוזיקה. תכלס, יהיה מדהים. יהיה מדהים. ואנחנו מה זה אוהבים אתכם, ויאללה בואו. יהיה מדהים. יש דברים כאלה.
יש דברים כאלה. יש דברים כאלה. יש? ג'ולי לי, ג'ולי לי. פסטיבל, אני כבר לא יכולה לחכות. כי המוזיקה תיקח אותנו גבוהה. מזמינה אתכם לרקוד איתי את ריקוד החיים. אנחנו עבר 528, מעלים את התדר. אנחנו נגן לכם בקירות קריסטל בשעות בבוקר. פסטיבל צלילים מרפאים. חמישי. חמישי כבר. Hope to see everybody there. God bless and shalom. פנטזיה לקמנצ'ה ופסנתר. תראה שם. יש דברים כאלה. בוא נפגש שם. אין דברים כאלה? Yes. All right. קופצים למים. So. No.